שלום לכולם, כאן מזרי. בסרטון הזה אני אראה לכם דרך תעבורה פשוטה מאוד, מהירה מאוד וחוסכת משאבים. זה משתמש רק ב-4 מיינקארט, 20 איירון, ואם רוצים אפשר להשתמש במסילות. חייבים 2, 1 להתחלה ו-1 לסוף. ומה שעושים בעצם, הולכים למטה, עושים 1, 2, 3. 3, 4. מסתכלים עם סילה, ואז שתחופים את זה, זה התחיל לנסוע עד שזה יגיע לקיר או למסילה. פה זה יעצור ואתה תופיע פה. זה יכול להיות מאוד שימושי, נגיד עושים ככה. זה יותר איטי מריצה וקפיצה, אבל חוסך רעב. עכשיו נגיד אני אעצור פה, אצא, אני אופיע פה. ואפשר להשתמש לזה גם לדלתות סודיות. נגיד עושים פה דיטקטור רייל שמאתרת, ואז שולחים מפה, זה ידחוף את זה בעצם ויגיע לצד השני. אפשר לתת לזה בוסט מהירות אם שמים מדי פעם מסילות רגילות. זה כמו מסילות ממונעות, רק הרבה יותר זול והרבה יותר מגניב. בעצם, הנה רואים, זה נותן סוג של בוסט קטן וזה עושה את המסיעה, את הנסיעה יותר מהירה. אם רוצים לעצור באמצע, צריך לשבור שני מיינקארט וזה יעצור את זה. אז זה הכל, כאן הוא מזרי, תודה שצפיתם.